לא, לא מספיק מים. יישר כוח. ברוך אתה, אולי אינוהים, נניח על העולם שהכל מיין לרוק. מחילה. מחילה מכבודו. מחילה. סלח לי. מחילה. מחילה. אנחנו נמצאים היום בפרשת תולדות. פרשה פלא פלאים. פלא פלא פלאים. וכן, ישנם הרבה הרבה דברים נפלאים, הרבה דברים נפלאים בפרשה הזאת. איפה שאתה מסתכל בכל, אתה מגלה דברים שאי אפשר להבין אותם. הרבה חיזוק, הרבה חיזוק מקבלים מהפרשה הזו, פרשת תולדות. אנחנו נמצאים כאן במוסיוף תשפ"א, ערב פרשת תולדות, יום חמישי. קודם כל, הדברים יהיו לעילו נשמת סבתא שלנו רחל בת לאה ויששכר בן שאול, בפרט יעל בת רבקה קוצ'יק, וגם חתנה דבן נשיאה בבא סאלי הרב יהודה הראל, ששבוע נלקח לבית עולמו. גם נאמר את הדברים, מי שיכול להתפלל, תקשרו אליי, זה אברך גיל 24, אבא לילד קטן, קיבל את המחלה רק השבוע, מצב קריטי. שם שלו זה צדוק בן צדוק, מי שיכול להתפלל עליו, צדוק בן צופיה, ממש מצווה גדולה להזכיר אותו, צדוק בן צופיה. אברך משי, מצב קריטי, כל מי שיכול לברך אותו, מחלה קשה, מחלה נוראה, מחלת הסרטן, שונא ישראל. כתוב בפרשה, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הקראי, ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. למה כתוב ויעתר? שהיה כתוב שהשם שמע לו. מה זה ויעתר? יש פה רש"י מבהיל. רש"י אומר ויעתר, תפילה של צדיק היא כמו הכלשון, האתר הזה שהופך את התבואה, לוקח את הלמעלה, שם למטה, את הלמטה שם למעלה, הופך את מידת הדין למידת הרחמים. זהי כוחה של תפילה, שאדם מתפלל גם אם נגזר עליו השם מרחם דברים הכי קשים בעולם. ברגע שאדם מתפלל, זועק אל השם, הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את המזל הרע למזל הטוב. היה יהודי בבית החולים הדסה כמדומני, אחרי תאונת דרכים קשה מאוד, קטלנית, 6 שבועות מורדם ומונשם. פללו עליו, אתמול שלשום קם, התעורר, עומד על הרגליים. זוהי כוחה של תפילה, שאדם לא יגיד קלו כל הקיצים, קלו, אין כזה דבר, אין דבר כזה בעולם. היום פורסם מהי כוחה של תפילה. אני בכוונה אני אומר את זה גם בשביל הגאולה, של הדעת שברגע שאנחנו נתפלל, קדוש ברוך הוא ודאי, אין לנו שום כוח רבותיי, רק לקרוע את השמיים, רק לקרוע את השמיים. שבוע פרסם הרב פיש, אני אולי בהמשך אגיד, מסוד החשמל, צופן, שמיום נברא העולם לא יצא צופן כזה. ככה אני חושב. ממש מראה על תשפ"א, כל מה שיקרה בתשפ"א. ממש, ודאי שעם ישראל ינצל, אבל יש הרבה השם מרחם שברחבי העולם, מה שכתוב ביחזקאל, ששני שליש ייכחד, שונאי ישראל, שואה, שואה לשונאי ישראל. ממש, שמה זה במילים מבאי רוב הרי, רוב הרע, זה במילים הלא הוא כמוס עם מדי חתום באוצרותיי, כתוב את המילה. שמה קורונה, COVID-19, ממש במרחק מדויק, 1480, שזה גימטרי המשיח בן דוד, ממש מדולג, דילוג של אות אחרי אות, כתוב מפורש בתורה, וכתוב בתורה שמה בדילוג אותיות, תשפ"א, אבאר רוב החי מהעולם, רוב, אבאר את הרוב. ושם כתוב את המילים חטא העגל, חודשים טבת שבט,
תשפ"א, וכתוב, קורונה, לא על עם ישראל, שונאי ישראל. שמעתי השבוע מבן אדם שתמיד איחר את הגאולה, אמר לי כך תהליך, אמר לי תדע לך, השנה הקדוש ברוך הוא הולך לצמצם את כל השנים בשנה אחת, רוצה לצמצם את הכל, להביא גאולה לעם ישראל. שנה שעברה בפסח היה ממש זמן התעוררות SOS, ממש דקות אחרונות לפני שמשיח, ולא קיבלנו. השנה חוזר אותו מצב, חייבים להתאמץ השנה לנצח במערכה, אסור לנו לפספס. יש לנו עכשיו סייעתא דשמיא, זה שנים של רצון, והשנה זה שנה של רצון, תדעו, השנה יהיה מיתוק הדינים גדול בעזרת השם. רק צריך לזעוק, להתחנן, לחזור בתשובה, להתחזק בשבת, כי מקור הברכה, בענייני טהרה, בענייני קדושה, בענייני שמירת הברית, כל הדברים האלה. וגולת הכותרת, בן אדם לחברו. אין יותר חזק מזה. תפילה, רבותיי, אני השבוע גיליתי דברים נפלאים על כוחה של תפילה, איך היא משדדת כל מערכות הטבע. יש אברך, רבותיי, צדיק יסוד עולם, שאני מכיר אותו יום יום, כמעט 13 שנים. מלאך, קבלה, חצות, הכל. יש לו אסון בבית, שכל המקובלים ניסו לפצח את זה, לא הצליחו. שום דבר. והאסון הזה הולך איתו, אסון קשה בבית. הוא מכיר אותי ככה, ממש. ואני, הוא היה בדרשה, שאמרתי בדרשה, מי שיקרא 40 יום רצוף תהילים, בתעני דיבור, יקרא את התהילים, מה שיבקש יקבל. והוא יושב מולי, יושב ולא שומע. הייתה בשבת דרשה, מישהו אומר, שמעתי את הרב שמואלי בסוד החשמל, לא יודע איפה, שהוא אמר מפורש, מי שיקרא, אצל הרב יובל עובדיה, לא משנה איפה, מי שיקרא 40 יום רצוף תהילים, בן אישה באיש בתעני דיבור, בלי להפסיק, יבקש בקשה ויקבל. רבותיי, הוא נכנס אליי השבוע למשרד בישיבה, אמר לי, כבוד הרב, 13 שנה אני מחכה לישועה. מה לא עשינו? תיקונים, תפילות, צדיקים נסתרים, צדיקים גלויים, קראנו את השמיים, לא נועננו, נכון? הרב, גמרתי איתה 40 יום, הנס הגיע. הנס הגיע, אני לא יכול להגיד, זה דבר, אי אפשר להבין את זה. זה להביא ישועה כזו, זה, רוב העולם לא מצליח לנצח מערכה כזאת. אומר לי הרב, הנס הגיע, נגמר 40 יום תהילים, הנס הגיע. אמרתי לו, לגמרי? אומר לי, זה לא לגמרי, אבל נהיה ישועה. אמרתי לו, התקשרתי לה, אדון, עוד פעם, 40 יום. עכשיו אנחנו נצח לגמרי. נמחץ את כל המערכה, רבותיי. 40 יום תפילה. אתם יודעים מה זה? היום התקשר אל היהודי, שבדיוק שנה שעברה, הבן שלו, הקטן מאוד, גיל חודש, חודשיים, אינני יודע כמה זמן, קרסו לו מערכות, לא יודע, זה מין חולי, טיפול נמרץ, אומרים אחוז אחד בכל המדינה יכול לקבל את הדבר הזה, אין כמעט אף אחד שמקבל את זה, את המחלה הזאת. אני סיפרתי את הסיפור שלו, אבל יש שם המשך. אתם לא תאמינו, הרופאים ניבאו לשחורות, והיה שם ילדים לפני שנה, שהיום אין את הילדים האלה כבר, שמו אותם באדמה. ויש ילדים בטיפול נמרץ שלפני שנה עברו עוד כמה ניתוחים ולא יצאו, והילד שם המצב הכי קשה, כמעט הכי קשה. הוא שמע את הדרשה, שמו? שמע את הדרשה. ואז מישהי מתקשרת לאשתו, אומרת לה מה קרה? אומרת טיפול נמרץ. אומרת לה תשמעי, עכשיו הייתי באיזה מקום ומישהי ביזתה אותי ביזיון של החיים שלי. אני לוקחת את כל הביזיון של הבן אדם לחברו ואני מוכלת לכבוד רפואת הבן שלך. אמרת תודה רבה, שמעו טוב חברים, למחרת הבן השתחרר מבית החולים, למחרת. הרופאים בהלם, איך יכול להיות? כל מצב, חולי הכי קשה, מהקשים ביותר, טיפול נמרץ ילדים בשניידר, טיפול קשה, מצב קשה, למחרת חברים הוא יוצא עם הילד עם שחרור מהרופאים, תעודת שחרור. אמרו לו תראה, זה דבר לא מובן, תבוא לביקורת. אתמול או שלשום הוא היה בביקורת,
הוא רואה אנשים שלפני שנה היו בטיפול נמרץ. מה היה? שואלת, מה היה? זה אומר לו, הבן עוד עבר 3 ניתוחים, זה אומר לו 2 ניתוחים, זה. אומר לו, אתה זוכר את ההוא? הבן שלו מת. אתה זוכר את ההוא? הבן שלו מת. וזה מצב עם התינוק הכי קשה כמעט. ואין. אתה יודע למה? ויתרה מישהי בשבילו. אתה מוכנה, אבל אתם יודעים למה? הם עשו 40 יום תהילים. 40 יום. אבל לא בלילה. לא בלילה, בלילה לא קוראים תהילים. עד חצות זה לא טוב. אחרי חצות אפשר להקל. אבל העיקר, אחרי חצות זה בסדר. אבל העיקר, העיקר זה רצוף 40 יום. ניסים רבותיי, ניסים. אנשים לא מבינים מהי כוחה של תהילים. הייתה אישה אחת ששמעה אותנו שהתחיל הנגיף. אמרתי להם, מי שיכול, כל יום תהילים. האישה הזו, בבני ברק, קיבלה את התהילים. בעלה עלה לשידור ואמר את המילים האלה. רבותיי, מיום שקראנו, התחלנו לזעוק אל השם, שהתחיל הנגיף, מצב היה קשה בחינה כלכלית. עובר בבנק, הכל נסגר, כל העסקים נסגרו. אין לו עבודה, אין לו שכירות, בעיות עם הילדים. מיום שהם התחילו לקרוא ולזעוק אל השם, הוא אומר, קודם כל, כל העובר נסגר לו. דבר ראשון, הכל נסגר לו. דבר שני, הוא אומר, נהיה לו כסף, אפילו שהכל סגור. דבר שלישי, נחת מהילדים. תראו, זה כוחה של תפילה. אנשים יודעים מה הכוח של תפילה. יש לנו נשק, מישהו יכול להילחם? אנחנו יכולים לדעת מה הולכים לעשות עם החיסונים האלה? אני מוצאי שבת, קיבלתי טלפון מצדיק נסתר. אומר לי, מאיר, תשמע, אני אומר לך משהו. התקשרה אליי אישה שהיא רופאה בכירה בבית החולים. אמרה, יש זריקות של חיסון שזה ישפיע רק עוד 4 שנים, שאף אחד לא יגלה את זה. עוד 4 שנים זה יכול לפגוע באנשים. אנשים לא יראו. והמון אנשים עוד יגידו, קחו. ולא יודעים, השם מרחם, כמה דברים רעים יש בחיסונים האלה. והבעיה שהשם מרחם עלינו, צריך לזעוק אל השם. לזעוק אל השם. אנחנו, אין לנו כוח. כוח של תפילה. למה אני אומר לכם? תדעו שבן אדם לחברו, וכוח של תפילה, אנחנו ננצח את המערכה. כתוב בערי מפורש שהדור הזה יגאל בזכות התפילה. שאנשים, כתוב דגולה ראשונה, ויזעקו אל השם ותל שבתם אל האלוהים. בגאולה האחרונה אומר הארי אותו דבר, צריך לזעוק אל השם, צריך להתחנן, ויעתר לו השם. ותשמעו דבר פלא פלאים, אנחנו ממש בזמן של גאולה, זמן של גאולה, רק צריך לזעוק, צריך להתחנן, שלא נפסיד את זה רבותיי. ותדעו שכתוב בספרי החסידות, כתוב מפורש שהחתימה והפתקים כבר נמסרו בהושענא רבה, אבל עד חנוכה יש עוד אפשרות להציל. עד חנוכה, אם אתם זוכרים, באלול ואב שעבר אמרתי בשם הרב קוק, מי שיקפוץ לעגלה לא יהיה קץ לאושרו, ומי שלא יקפוץ לעגלה לא יהיה קץ לבכי שלו. עכשיו יש עוד זמן עד חנוכה. אפשר לקפוץ רבותיי לעגלה, אפשר לקבל תשובה. אנשים לא מבינים מהי שבת, מהי טהרה, מהי קדושה, כמה אפשר לנצח במערכה, כמה אפשר. הנה אספר לכם השבוע סיפור, היום ראיתי סיפור מבעיל הרעיון. זוג בגיל 50, חוץ מכל עם ישראל בהתחלה שהתחתנו עד 13 שנים, 33, לא היה להם ילד, וחברים, חברות, אחים, אחיות, כולם ילדים, כבר עשו בר מצווה, אין להם ילדים. והם זעקו אל השם, הפכו את השמיים, נולד להם בן. הגרוע מכל, הבן הגיע לגיל 17, כשההורים בגיל 50. נסעו לטיול בים, נכנסו כמה בחורים לים, נטבעו כמה בחורים. מי נטבע? הילד שלהם. בן יחיד נטבע לה במים. הביאו אותו ללוויה, היא נתנה את הצעקות של החיים שלה. תעשה תחיית המתים, תקדש את השם שלך. שיקום, שיתעורר. הילד לא יתעורר. קברו אותו. ישבה 7, נכנס אברך, תשמעו את הנס הגדול, נכנס אברך אליה לבית. אומר לה, תסתכלי מה כתוב במזמור כף בתהילים, יענך השם? ביום צרה. את ובעלך ביום צרה. אבל מי שבצרה, השם עונה לו. מה אנחנו יכולים לעשות?
תזעקו אל השם עכשיו, שייתן לכם בן. אמרת, אתה נורמלי? אישה זקנה בגיל 50 כבר מבוגרת. בעלים בוגר, איפה? בגיל 40 אומרים זה סכנה. גם לא שייך שאני בהחלט ייקלט עכשיו לילדים. אמר לה, גברת, כתוב בתורה שרה בגיל 90, יש לך עוד 40 שנה. עוד 40 שנה יש לך. הוא דיבר בביטחון. ביטחון, רבותיי, ביטחון, ביטחון. לא היה אדמור משומר אמונים. הבן של השומר אמונים, 30 שנה התפלל. איזה שלו? 40 שנה, כל יום גמר תהילים, בגיל 60. נולדו לו תאומות? גיל 60! בדורנו. בדורנו. אומרים שהיום הוא בגיל 70, וכל יום גומר תהילים שאשתו ילבן. מה אתם צוחקים? לא היה אחד שהגיע לאדמור מן הדבורנה הקודם, תרם בעזר לו, היה בגיל 63? ואשתו? אמרתי, פקדו בבן. גיל 63, לפני 10-15 שנים, היה רעש בכל העולם. אישה בגיל 63, ילדה בן. אמרו מהברכה של האדמור מן הדבורנה, שנפטר. מה, יש בעיה להשם? בקיצור, האבריך הזה דיבר, יענך השם ביום צרה, שאישה עומדת וקורא את השמיים. רבותיי, לא לקלל אנשים. לא את הבעל ולא את האישה. ולא אף אחד. יש כאלה עוברים מצבים קשים, מרודפים, מסונאים, ומקללים. אנחנו שגדלנו במקובלים, אבא שלי חינך אותי, אל תקלל. תגיד שהשם יהפוך ליבו לטובה. אל תקלל, שלא יצליח להרע. אבל לא להרוג אנשים. לא לפגוע באנשים. והיא עמדה, אמר לה, תעמדי, תבכי את הנשמה שלך, תבכי. אף אחד לא רואה. תקומי מוקדם, תקראי תהילים ותקראי את השמיים ותקראי את הארץ. אותו זוג בעל בית אמין. קראו את השמיים, קראו את הארץ, רבותיי. אחרי שנתיים הוא מקבל טלפון. תבוא לברית. נולדו תאומים. תאומים! למה? הוא התפלל, והתפללה. שם שמע לי שתיים. הוא אמר בן, היא אמרה בן. הוא אמר, טוב, בן ועוד בן, שתיים. קבל שתיים. אחד ועוד אחד? בית בנים. קיבל שתי בנים זכרים. אמן. בקיצור ולעניין, הוא מגיע לברית, הוא רואה את האבא, הוא מביא את הבן למוהל, ואת האמא תופסת בן. הוא נשאר לסעודה, אבא דורש. אבא אומר, רבותיי, לפני 17 שנים, 19 שנים, קיבלתי מתנה בן. שהגיע לי גיל 17, קיבלנו סתירה, חוץ ממכם, קיבלנו סתירה, והבן נטבע. הגיע אברך, אמר, תאמינו, תזעקו, תקבלו, האמנו, זעקנו וקיבלנו כפול, שני בנים. שני בנים רבותיי, למה? אמונה. אז מישהו איזה חיסון יכול? אני לא אגיד שמות, אבל תדעו, יש אחד בבית סוהר, זה שמעתי מבפנים, נתנו לו, לא אמרתי באיזה מדינה, 15 זריקות של רעל להרוג אותו. תשמעו טוב. והבן אדם לא מת, לא מת. לא מת. אלה ששמו לו את הזריקות בבתי סוהר, רואים שהוא לא מת, עזבו אותו היום, וכל הסוהרים, פקדים, כולם לומדים מתוך חברותה, בתוך בית הסוהר. הם רצו לחסל אותו. לא הפעל שום זריקה. שהשם רוצה, אף אחד לא יכול לעשות כלום. הם יכולים לעשות COVID-19, הם יכולים לעשות G5, הם יכולים לעשות ארגון החולי העולמי, ארגון הקלקול העולמי, לא סדר עולמי, אלא קלקול עולמי, כל מיני ג'ננות שיש להם, מה שהם רוצים. אבל יש אחד יחיד ומיוחד. מי שעזר לרב קנייבסקי ואמר, תפתחו את הישיבות, כל המדינה קמה, היא הדבקה המונית. מה נהיה? ירד כל ההדבקה. כולם חזרו לישיבות, ירד ההדבקה. מה באו? עשו כנסות לכל הישיבות. מה נהיה השבוע? התברר שיש טעות בחוק, כל הכנסות בטלות. זה הרב קנייבסקי. זה גדולי ישראל. מי מביא את הקוביד הזה? מי מביא? מי מביא את הנגיף? האבונות, תפילה, רבותיי, לסעוק אל השם. בכית, בכית, התחננת, תבכה. יש כוח, רבותיי, יש כוח בתפילה. יש כוח. אני אומר עוד פעם, אני חוזר. אני עבדכם הקטן חוזר שמיום בריאת העולם לא יתפרסם. אתם רואים את היד שלי? כזה צופן בתנך. ממש מפורש רבותיי. תשפ"א
זה השנה. כזה משהו אי אפשר להבין. אי אפשר להבין. מי שרוצה, שישמע בקו סוד החשמל, שלוחה 4, את הרב פיש הדרשה, הוא לא יאמין מה שהוא ישמע. צופן, צופן שיש. קו סוד החשמל. אותו דבר הקו של הרב יובל עובדיה. קווים מאוד קווים חשובים. כמה רבותיי, כוח התפילה. יש כוח עצום, כוח עצום, כוח עצום. אנחנו לא יודעים איזה כוח שיש לקרוע את השמיים. ודאי שיבוא גאולה, ודאי. אבל צריך לבכות, צריך להתחנן. פה, שכונת הר צבי בירושלים. אחד המתפללים, מצב קריטי, נפל מורדם במונשם. עשו תפילות, הוא הגיע לבית הכנסת. בא אליו, אמרו לו, תגיד לי, מה קרה? הרופאים הרימו ידיים. אומר, רבותיי, מתתי. כך הוא אומר, מתתי. אתם יודעים איך קמתי? ראיתי את התפילות שלכם בשמיים. מיד רשם דף בבית, פתק. הרי אני פולוני אלמוני, נגזר עליו מיטה, ובזכות הצעקות של עם ישראל, זכיתי לקום לתחייה. זכיתי לקום לתחייה. זה כוח של תפילה, זה מה שאמרתי לכם. מה שאף דבר לא יכול לפעול, כוח של תפילה יכול לפעול. השבוע היה אדם שדיבר איתי, ואומר לי, תשמע, אבא שלו מצב קשה, מורדם מונשם, כבר אי אפשר להנשים אותו. צריך לעשות לו לגויים חור בגרון. אמרתי לו, היום? חייבים? הוא אומר, אפשר למשוך כמה ימים. אז למה עכשיו לעשות לו חור? אומר לי, אז מה יעשה? מה, הוא זקן. מורדם מונשם, לא יכול כבר לנשום. חייבים דרך הגרון. אמרתי לו, רגע, יש בן איש חי. תגיד לאנשים, קח 5 אנשים, 10 אנשים, יצאו בשבילו. זה היה יום, יום רביעי, למה יום שני היה ערב ראש, יום שני היה ראש חודש, נכון? היום שלישי הערב ראש חודש, נכון. יום שלישי היה ראש חודש, זה היה ביום שלישי. אמרתי, הנה הלילה, מוצא ראש חודש, תיקח מניין. אומר, אי אפשר להשיג מניין, מי עכשיו יצאו? 10 אנשים, כולם לומדים. אמרתי, קח 5. בקיצור, מרגנו בבני ברק 5 אנשים שיצומו. בלילה, 5 אנשים שיקרו בשבילו את כל התהילים. תיקון הבן איש חי בספר לשון חכמים חלק ב'. תיקון. עשו לו אתרת נדרים לבן אדם הזה. הם לא מכירים אותו. שילמו להם כסף. עשו לשם שמיים. צריכים כסף. עשו לו, רבותיי, 5 אנשים. והבן אדם מורדם ומונשם. למחרת, אני מקבל טלפון. הרב נס. נס, קידוש השם. הבן אדם קם על הרגליים. קם על הרגליים. לא מכונות או כלום. לא מורדם ולא מונשם. קם על הרגליים. חוב, אתמול רצו לעשות חוב הגרון. אמרתם, רגע, תחכו יום. תעשו תיקון לבן איש חי. קחו 5 אנשים שאיתנו, 10 אנשים, שעשו תענית. שלמו להם 100 שקל, 150 שקל. קחו עוד 5, שיהיו ערים כל הלילה. קחו תהילים, אדרה רבה. התפללו, יזעקו אל השם. עשו את זה. נס ופלא, זה כוחה של תפילה. הוא צועק לי בבוקר, נס, קידוש השם. ומה זה נס, קידוש השם? ואיך זה קידוש השם? זה כוח של תפילה, אנשים יודעים מה זה כוח של תפילה. אני, היום בלילה עכשיו, זה הזכרה של סבתא שלי, 20 שנה לפטירתה, אמא של אבא שלי. היא הולידה מלאך לעולם, מורבי, בדרך חיים טובים. לא סתם, אבותיי, לא סתם. היא לא, אגרנו איתה בבניין, גדלנו אצלהם בבית. היינו גרים באותו בניין 20 שנה איתה, כל המשפחה שלנו, עם הסבא וסבתא. היינו גרים שם. ועוד, אחרי זה עוד 30, עד גיל 37 עוד הכרתי אותה. גיל 35. למה? הייתי בא להורים, יורד עיניה. הייתה מלאך, רבותיי. גיל 100 היא נפטרה. אתם יודעים למה? אמא של אבא, שאתם למה? רבותיי, הספדתי אותה בזמנו ואמרתי, היא הייתה חפץ חיים. מעולם, שמעו טוב, היא לא דיברה לשון הרע איתנו על אדם. אם איזה שכנה הייתה מקללת אותה, סבתא שלי לא עונה ולא נפגעת בכלל. מוכלת, לא הייתה מקפידה על אדם. ילד בגיל 6-7 הייתי יוצא לתלמוד תורה, מלווה אותי. אתה הולך לתלמוד תורה, אליהו הנביא ישמור אותך. אבל, סבתא אומרת לך, אם יריב איתך אדם, אל תענה לו. זה היה, ילד קטן, הולך לתלמוד תורה.
גיל שבע בבוקר, קמים לתלמוד תורה ללכת. שבע, שמונה בבוקר, היה תלמוד תורה רחוק, מלווה אותי החוצה. באיזה שעה היית קמה? 3:30 בלילה הולכת להתפלל בית הכנסת צעירי פרס. חצי שעה לפני שכל הגברים באים, אותו מדרגות גברים ונשים, כדי לא לעלות ביחד, היא מגיעה חצי שעה לפני הגברים. היא לא יודעת לקרוא, יודעת להגיד שמה ישראל, אמן, יש שמרבה, זהו. יום שהיא לא קמה ב3:30 בלילה, בבוקר בשבע, 7:30 אני הולך לתלמוד תורה, סבתא יוצאת די בחוץ, מלווה אותי נותת מכות לידיים שלה. אוי לי, לא ראיתי היום ספר תורה. ואני ילד קטן, אומר, רגע, מה את חייבת? אני באיזה שעה קמתי? אנחנו באיזה שעה קמים? לא ראית ספר תורה! איזה אישה תיתן מכות לעצמה בידיים? מכה את עצמה, לא ראיתי הבוקר ספר תורה! זה כל יום רבותיי, שהיא לא קמה, מכות. איך לא קמתי? וכשהיה איזה אסון במשפחה, הייתה עושה תענית. עד שלא באים משמיים ואומרים לה שהמצב השתפר, היא לא מפסיקה לצום. זה היו נשים של פעם. חצאית רבותיי סמלה עד הרצפה. עד הרצפה. שאל, ככה בא מחוץ לארץ עם שאל, מי דיבר על איפור? רמזור בפנים, אדום, צהוב, כחול, ירוק. אין! איזה דברים כאלה. אישה צדקת, אשת חסד, הולכת עוזרת לזקנים, לזקנות, מי שאין לו אוכל. ממש גיל 100. גיל 100. מעולם לא שמעתי אותם רבים. מעולם. חייתי בבית הזה. תמיד מדבר בכבוד למענה. הדודים, זכרונם לברכה, סיפרו לי, מעולם הם לא קיבלו מכה ממנה. מעולם. איזה אמא לפעמים לא מתעצבן, תת לבן שלה איזה מכה. כלום, אין מכות. רק דרכי הדרכי נועם. ככה היא גידלה אותה. והיא, למה אני מספר? היה נס גדול בשוק מחנה יהודה עם הסבתא הזאת. שהיא, סבא יששכר, שהיא הלכה בשוק, ערבייה מכרה לה ענבים, קילו ענבים, ככה הסבתא סיפרה לי, שקל 2 קילו. הסבתא שלי מרגישה 2 קילו, אמרת, מה זה? קניתי קילו. היא הולכת בשוק העיראקי, הסל אף לה מהיד, אף לה מהיד. עולה לתקרה, מתפוצץ. התברר שהערבייה שמה לה עם הקילו ענבים, קילו חומר נפץ. מה קרה לה? הייתי בתלמוד תורה. באתי מהתלמוד תורה, שמעת מה היה לסבתא? אני אומר, לא, לא שמעתי מה היה לסבתא. כן? לא שמעתי. מה לא שמעת? פצצה בשוק מחנה יהודה. סבתא שלך שמה, לא? באתי מהתלמוד תורה, הראתי לבית של סבתא. נראו אותה הולכת רגיל. סבתא, רק פה. מה? ילד קטן. מה את עושה פה? מה? לא ידעת. קניתי ענבים. ערבייה מכרה לי, קילו, אני מרגישה 2 קילו. הלכת בשוק. יוצא לי הסל מהיד, אף לתקרה מתפוצץ. ומה קרה לך? כלום! לא קרה לי כלום! מראה לי את הסמלה, קצת נשרף פה, וזהו. בא אמבולנס, הלו, מי הפצועים? אין פצועים. מי הפצועים? אין פצועים. מי? איפה היה? האישה הזאת. הלו, תעלי לה לאמבולנס. לא, אני בסדר. בדיקות, הכל תקין, נחזיר אותה לבית. כלום לא קרה לה, כלום. יודעים למה? אישה צנועה. אתם יודעים למה? מבטרת. מבטרת. בן אדם לחברו, רבותיי. בן אדם לחברו. אתם יודעים מה זה בן אדם לחברו? מי שרוצה לשמוע את הצופן, קו סוד החשמל 0266-47979. עוד פעם, קידומת 0266-47979. שלוחה 4. אחרי שלוחצים את המספר הזה, לוחצים מספר 4. 8 יהיה את השיחה שלי, ו4 זה שיחה של ראש הקו. גם בקו אחרית הימים, בכל הקווים, ברוך השם, כולם שמים ואשרים ואשר חלקם בכולם. רבותיי, יודעים מה זה כוח של תפילה? אתם יודעים מה זה כוח של תפילה? כל הזמן רצוף, כל הזמן. היה עכשיו, רבותיי, עכשיו, סיפור, הרב לוינשטיין. שמו סיפור מהרב לוינשטיין. מה זה כוח של תפילה? יש להם תלמוד תורה בחדר 400 ילדים. אמא אחת מתקשרת לרב. קוראים לרב הזה, הרב ברונר, הרב אליהו ברונר, רב של תלמוד תורה. אל תשאל מה קרה. שני בנים יש לה, אחד מהם טבע בבריכה, עכשיו הוציא אותו ללא
נשימה מהבריכה, הבת עברה לא יודע, ראתה מישהו שוכב בתוך הבריכה, קפצה למים, הילד הרימה אותו, כבר אין לו 4 דקות בלי נשימה, הביאו אותו מיד לחיפה, מיד לחיפה. הוא מיד נכנס לרב קניאבסקי, הרב, תשמע, ילד תלמוד תורה. אמר לו יחיה, אמר לו הרב, 4 דקות בתוך המים בלי חמצן, אמר לו יחיה. הוא רץ, התפלל גם בקברה של הרב רבנית קניאבסקי, למה היה נהג שלה, וגם אצל הרב שטיינמן, בכה והתחנן. אתם לא תאמינו, אחרי חצי שעה הבן הזה מקים מים ובצק, בצק. מה התברר? שאמא שלו עשתה אתמול הפרשת חלה, הילד הזה הלך טעם מהבצק. הבצק הזה שהוא בלה, עצר לו את המים להגיע לקיבה ולריאות. עכשיו אומרים לה, לא, גברת, לא בטוח שהוא יקום. בסדר, הוא הקיא את הכל. הכל בסדר. רבותיי, יומיים אחרי זה, ילד קם בריא ושלם. 4 דקות בלי חמצן בתוך המים. 4 דקות, לומר לך כוח של תפילה. תפילה אפשר לקרוע את השמיים, אפשר לקרוע את הארץ. אבל עוד פעם, לא לקלל שכנים, גרוש, גרושה, חם, חמה. יש הרבה צרות, יש הרבה צרות. לא לקלל, להשתמש עם זה רק בכוח טוב. אמר הרב קוק, לא יהיה קץ לאושר של מי שיתעורר בתשובה. זה עכשיו. זמן, איך אמרתי לכם, אמר מישהו, צמצמו עכשיו את כל השנה הזו. לקחו את השנה הזו, צמצמו אותה. אני את הצפנים האלה כבר שמעתי כל מיני גימטריאות איומות, מה שהולך להיות בחוץ לארץ. איומות, איומות. צריך לברוח משם, לא להישאר שם. הרב לבוביץ' שלח את הרב שטרן, תגיד לכולם לברוח מאמריקה, תברחו מהמקומות האלה. אבא שלי לפני 6 שנים, אמר יגיע הזמן, אי אפשר יהיה לברוח משם. אבא שלי, אני זוכר אותו, לפני 20 שנה היה אומר לאנשים בפרס, שהיו באים מפרס לראות את מורבי ולקבל ממנו ברכה, עוד מקומות. היו באים, אבא שלי היה עומד ומשכנע אותם במקובלים לא ללכת. והיו אנשים שהולכים, אחרי שהלך, אבא שלי אמר חבל עליו. חבל עליו. יש היום אנשים באיראן, היום, מתחרטים למה הם לא שמעו לאבא שאמר להם לפני שנים. אמרו לו, אנחנו מזכים הרבים, אמר להם לא, שערו פה. אחד אמר לו, הבת שלי תישאר שמה לבד, בודדת, היא לא רוצה. אמר לו, תישאר לבד. בין מוסלמים, בין מוסלמים. אמר, או תצילו את עצמכם, או גם אתם וגם היא. תחליטו. זה מורבי. אנשים לא מבינים. צריך לברוח מהמקומות האלה. ארץ העמים, ארץ מתונפת, רבותיי. סמרטוטפון מתונף. לברוח, רבותיי, לברוח מהמכשירים האלה. כל מיני דברים. פעם, לא מדבר מי שיש לו מוגן וקיבל משור מרב, דברים כאלה. אני לא מדבר. אבל גם מי שיכול, בלי הדברים האלה, רבותיי, בלי הדברים האלה, כמה שלזעוק, אבל עיקר הזעקה, ודאי צריך להתפלל על הנגיף, שילך מאיתנו, כל הצרות שילכו, ודאי, ודאי, הכל מתוכנן, סגר להשם רחם לחנוכה, יש להם כל מיני תכנונים, תתפללו, רבותיי, היום לא תהיה, כל מה שהם רוצים, לעשות רעה, שלא הצליחו, לא סגר ולא כלום, הכל יהיה פתוח, רק נזעק, יש לנו את הקדוש ברוך הוא, השם עוזר לנו, עוזר לנו, אוהב אותנו. יש אנשים, אני אומר, תשמעו, יש פטנט ידוע בצבא, במשטרה, בכל מקום, פטנט מאוד ידוע שבאים לפתוח מחזית של מלחמה, אז הצבא מגיע מיד מסוים וכל האויב מכוון את כל הקנים של התותחים לכיוון הצבא. ככה זה. ארטילריה מול הצבא. אומר, עכשיו בא עליו צבא. מה הוא יעשה? אבל מה, הצבא מטומטמים? באים מול אויב? האויב בר מינן, את כל הנשק יפעיל עליהם. מה עושים הצבא? משגעים את האויב. באים כולם ממול, אבל מכינים את הקבוצה האמיתית מהגב. הצבא של האויב מתחיל להתכונן. אבל מאחורה נותנים לו את ההפתעה, ואז מתחילים לנצח במערכה. זה מערכה פשוטה. ושיש צבא מתוחכם, לא עושה דבר כזה. למה כבר כולם למדו את הפטנט הזה? מה עושים? באים קדימה, באים אחורה. והוא מכין כוח גם אחורה. מכין כוח קדימה, הוא יודע. יתקיפו אותו. ושנותנים את המכה מאחורה, מה קורה לאויב? את איפה הוא שם את רוב הכוח? איפה הוא מפעיל? מאחורה. צבא חכם מה עושה? מכין את הצבא הכי חזק למקום השלישי.
אז הוא נותן את ההתקפה האמיתית, לא קדימה ולא אחורה, הוא בא מהצד. ושם הוא נלחם, משם הוא פורץ. למה הכוחות עכשיו הם אחורה קדימה, אבל בצדדים אין כוחות, שם הוא פורץ. אבל יש גם צבא חכם, אויב, שהוא... הוא בא קדימה, הוא בא אחורה, הוא בא מהצד. הוא בא מכל הצדדים. אחרי שהוא בא כבר מכל הצדדים, מהקדימה, כולם יודעים שאתה לא תבוא. אז הוא נותן את המכה קדימה. עכשיו על הקדימה, אף אחד לא חושב. וככה מנצחים מערכה. אני בא לספר לכם תכסיסי מלחמה, לא. יש רבותיי, השטן עשה לכולנו את התכסיס הזה. לא שמתם לב, איזה תרגיל מוצלח הוא עשה עלינו. החל בראש חודש אדר הוא הביא נגיף שקוראים לו קורונה. מה עשינו? COVID-19. זעקות, בחיות, חינות. עננו, עבינו! אבא תושיע, אבא תציל מהנגיף הזה. כולנו זועקים אל השם, מתחננים. זה המטרה, ויועץ הרע שמח. תזעקו, תזעקו. פללו! מה הוא עושה בינתיים? סוגר את התלמודי תורה. סוגר את הישיבות. זה מה שהוא רצה, הוא רצה קורונה? מה צריך קורונה? הוא רוצה לסגור את הישיבות! ואנחנו זועקים על קורונה. בינתיים, רבותיי, עשרות אלפי ילדים של החינוך העצמאי ושל בני יוסף, של רשת מעיין, החינוך התורני של ש"ס, סגור! עד היום! עד היום! הכיתות הגבוהות סגורות. איפה הילדים? ברחובות! על מה צריך לזעוק? קורונה או חינוך הילדים? צריך להוריד כנחל דמעה, רבותיי, על הילדים, על הנוער, על החינוך. זה הכוח. פה צריך, רבותיי, לזעוק. פה צריך להתחנן. זה כתוב בפרשה, והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? למה? מה קרה? מה קרה? מה זה והתרוצצו? רבים. מה רבים? מלא עשיו נותן מכות ליעקב, אני מבין. אבל למה יעקב מחזיר לו? למה יעקב מחזיר לו, רבותיי? אומר רש"י, שבאו לבתי מדרשות, יעקב רוצה לצאת. עוברים על יד חנויות טלפונים, אייפונים. מי רוצה לצאת? עשיו! רוצה טלפונים, סמרטוטפונים, אייפופופונים. רוצה דברים לא טובים. הרב יתיר לך? אני לא מדבר עם מי שרב יתיר לו. אבל שאל רב, גם המוגנים איזה סכנה, רבותיי. לא כל אחד. אבא קנה מוגן, אישור רוצה מוגן. הילדים רוצים לראות סרטון. והשם מרחם, מה קורה? בתים שלמים נהרסים, נחרבים. עשיו רוצה, עשיו שרבקה הייתה עוברת בשכונת ברחוב הדוידקה, בכיכר הדוידקה. מי היה רוצה לצאת בכיכר הדוידקה? עשיו. ושהייתה עוברת על יד מוסיוף, מי היה רוצה לצאת? יעקב אבינו עליו השלום. מלא עשיו רוצה אייפון. אבל יעקב, לאיפה רוצה לצאת? יש לך מלאך, מלמד אותך תורה. מלאך לומד איתך תורה, אומר יעקב אבינו. אם יושב על ידך מישהו עם אייפון פרוץ, עם מכשירים פרוצים, גם אם יש על ידך מלאך, תברח. מכשירים פרוצים? אייפונים! סמרטוטפון! תברח! תברח, רבותיי, לברוח. עבודה עם דברים כאלה, לברוח. והתרוצצו, רבותיי, והתרוצצו, והתרוצצו. היא פחדה שזה בן אחד. מה הבעיה? הוא רצה אייפון ורצה לבוא למוסיוף. רצה פרוץ. נדלק נכבה, נדלק נכבה. אחד אמר, מה זה אדם? פוסע שתי הסעיפים, פלורוסנט. יש פלורוסנט שנשרף בבית, מה קורה? נדלק נכבה, נדלק נכבה, מה אדם אומר? או סגור או פתוח. זהו, זה אמרה רבקה, או פלורוסנט סגור או פתוח. אבל נדלק נכבה, זה עושה כאב ראש. זה אני לא רוצה. רבותיי, כמה צריך לזעוק על הילדים? אין יותר גדול מזה. תדעו, תגיד לי מי ילדיך, אומר לך מי אתה. לבכות. כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם.
סיפרתי שבוע שעבר. הרב משה פיינשטיין, הגיעה אישה, אמרה לו, רבי, אין נחת מהילדים. אמר לה, גברת, תשתמשי בעצה של חנה. והיא קרבתה להתפלל. יש לי ניסיון. יש זוג אחד יהודי יקר, שהיה לו צרה עם הילדים בבית. 40 יום הוא קרא תהילים על הילד, וראה שיפור גדול בילד. 40 יום. 40 יום. יש רב שכולכם מערכתם אותו, וחיבתם אותו, ואהבתם אותו, ולא ידעתם, אבל ידעתי את הסיפור. שסיפרו לו שהילד שלו עושה בלגן בתלמוד תורה, אותו רב התענה 40 יום, לא אכל, רק בלילה, בשביל הבן שלו. 40 יום. הבן הזה היה בדורש פה. הוא היה דורש פה. כולכם הייתם שומעים בצמא את דבריו. וכל זה היה בגלל שאבא שלו עשה בשבילו 40 יום תענית. אתם לא ידעתם. יש אנשים שעשו את זה. בוכים. סיפר לי פה אחד החברים שהבן שלו היה קצת מפקשש בעבודת השם. והוא למד אצל הרב לוגסי. והוא הלך דיבר עם הרב לוגסי. אמר לו, תדע לך, אני אגיד לך את האמת. כל יום אני בישיבה. ובין 2-3, משהו כזה, אני סוגר את הדלת ועושה בכיות על הילדים. בוכה עליהם. בוכה. אנחנו לא מבינים. אנחנו בתוך שואה קשה. זה החינוך. המגפה הזו, השם הרחם, הקוביד הזה, הנגיף. כולנו מדברים, הנגיף, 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 הנגיף. שמרו מרחק, שמרו מרחק. ונשמרתם. השבוע עברתי, אני הלכתי עם מסכה. מישהו צעק עליי, ונשמרתם מאוד לנפשי שכם. וישמרתם. אתה גם צועק שאתה רואה ילדים עם נרגילה ב-2 בלילה? גם אתה הולך מדבר איתם? אתה מלטף אותם? אתה נותן להם נשיקה, נתת להם סוכריה? קנית להם ארטיק? ישבת איתם? למדת איתם? רבותיי, לשבת עם הילדים, להילחם על ילדי ישראל, כל מי שיש לו כוח לפתוח מקומות זמניים עד שיקחו את הילדים. השבוע הייתי בצפון, אני רואה ילדים בלי תלמוד תורה, באו לשמוע את השיעור שלי. מה קרה? מכל הגילאים רבותיי, קטנים, גדולים, מה קרה? סגורים מוסדות של לימוד. כמה זה הכי חשוב רבותיי, פי מיליארד מהנגיף הזה, זה חינוך הילדים. אז זה צריך לבכות, אז זה צריך להתחנן, להוריד כנח על דמעה, על הילדים רבותיי. אין יותר גדול מהדמעות שתורידי על הילדים שלך. סיפרתי פה יהודי מהאזור, אזור של הזה, זה הבן אדם, כמעט לא ראה בית הכנסת, בשבת כן, שיעורי תורה, מאן דכר שמיה, שבת כן, מכבד תורה, אבל מה הוא עושה? מצאת החמה, עד צאת הנשמה הוא עובד, כסף, לא אדם רע, הוא רצה לפרנס את הילדים שלו, תורה הוא לא ידע, היה מתפלל 3 תפילות ביום, שבת, קודש להשם. בן אדם הזה קיבל 5 צדיקים בעולם, הביא 5-6 בנים, אחד יותר טוב מהשני. תפסו אותו אנשים, תגיד לי, אתה, לא רואים אותך כמעט. לא רואים אותך. איך? אנשים, לומדי תורה, לא קיבלו מה שקיבלת. תגלה לנו את הסוד! הוא אומר, זה לא אני, זה אשתי. יש לי אישה צדקת. זה בזכותה, לא אני, היא. אמרו לו רבנו, בסדר, אשתך, אנחנו יודעים שאשתך אישה טובה, אבל תגלה לנו את הסוד. רבותיי, הוא גילה להם את הסוד. אומר, תשמעו, יש הרבה מריבות בעולם, הרבה מריבות בין שכנים, אחים, אחיות, על כסף. אני אף פעם לא השתתפתי במריבה. כל מחלוקת ברחתי. בשביל זה יש ילדים טובים. אתם שומעים? זה אמת. שבורחים ממחלוקת, מקבלים את הכל. שהולכים אחרי מחלוקת, אין כלום. כמה שיותר לברוח. לא היה דור כמו הדור שלנו, בזמן האחרון. כל שנה 10,000 איש גויים מקבלים את המחלה הממארת. 30,000 מכילה, 30,000. 30,000. כל שבוע כמה אנשים מתקשרים אליי, רבנו,
הודיעו לו שקיבל את המחלה. ואני רואה דברים קשים. רבותיי, כל שנה 10,000 איש במדינת ישראל מתים מהמחלה הממארת. לא 3,000 מנגיף. לא, מהמחלה הממארת, מהסרטן. כל שנה. יש אנשים סוחבים כמה שנים צרות. שבוע שעבר הייתי אצל אברך, חצי גוף משותק מהמחלה. אמרת לכם, תופס ילד בגיל כמה חודשים, עשינו לו חלקה. לילד בגיל 3. אמרנו, תתפלל עליו חיים, נתן בן רוני, תתפלל רבותיי. אמרנו, תתפללו. אנשים מורידים דמעות. יש נשים צעירות, גיל 30, פחות. רואים איך הבן נגמר להם מול העיניים. התינוק הזה שיש לו כמה חודשים, הוא לא יהיה לו אבא בגיל שנה חס וחלילה. לא יהיה לו אבא שיעשה לו, ייקח אותו לבר מצווה ולא לחתונה. הוא לא ראה אבא. כמה כאלה יש חברים? מה עושים רבותיי? יש דבר אחד. אני חשבתי על זה הרבה. בין אדם לחברו. להיזהר. להיזהר. השבוע התקשר ליהודי שיש לו חברותה בארצות הברית. חברותה. הם לומדים כל הזמן בטלפון, כל יום. הוא אומר לי, רבי, תשמע, הוא מזכה הרבים. הוא בעל חסד. והוא לא בוגר. והוא גילו לו, השם רחם. מה עושים, רבנו, מה עושים? אמרתי לו, והוא איש עסקים? אמר לי, והוא איש עסקים. אמרתי לו, הקץ אנשים? פגע באנשים? אומר לי, מר, תגיד לי, אלה שעושים עסקים גדולים בארצות הברית, יכול להיות שפעם לא פגעו באנשים? אמרתי לו, רק צריך לבקש סליחות. אין דרך אחרת. בין אדם לחברו. תחתימו 40 יום לא לדבר בבית הכנסת. תחתימו! ניסים! נפלאות! שלא מדברים בבית הכנסת. בין אדם לחברו. להיזהר. הגיע לרב שטיינמן, אנשים. רבי, תן לנו את הדבר הכי טוב בעולם. פתח להם את הגאון מבינה. הגאון מבינה כותב, מה הכי טוב בעולם? אומר הגאון מבינה, הקדוש ברוך הוא ברא שתי דלתות. תפתח דלת, הוא יפתח לך דלת. איזה דלת? כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. תפתח דלת של רחמים, תרחם על אנשים. אתה רואה אחד מגיע לשטיבל, לבית הכנסת, נראה איזה מסומם, לא יודע מה הוא נראה. כסף, צדקה, ובאים אנשים, קרא לו ככה, קרא לו ככה, מה אתה יודע מה האמת? אולי שקרה. כל המרחם לבריאות, תוציא כמה שקלים תיתן לו. רחמי שמיים, תרחם, תחוס, תרחמי, תחוסי, לא להתאכזר. אמר הגאון מבינה, מי שיפתח, יפתחו לו. תשמעו את הרב שטיינמן, ואמר הרב שטיינמן, ואני מוסיף, מה אני מוסיף? אומר הרב שטיינמן, בזה תמון הכל. בן אדם לחברו. ככה הרב שטיינמן. נער ראיתי וגם זקנתי, ולא ראיתי מי שוויתר והפסיד. לא ראיתי. תן, הכי טוב. הכי טוב רבותיי. כולם רוצים גאולה. מי שיכול לדעת מה עם זריקות חיסול, חיסול, מי שיכול להגיד, אנשים מפחדים. בעיתונות, חברה הזו מצאה חיסון. זה מצא. מישהו יודע מה האמת? אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. לך תדע מה. לך תדע. שם מרחם. לך תדע. נו, אז מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? אתה יודע מה יהיה? אני אגיד לך. דבר אחד. אומר הרב ליבוביץ', אני נותן הבטחה. יש לו כוח. מי שיזהר בבן אדם לחברו, לא ייפגע בכל הזמן הזה. לא מקוביד ולא מג'י-5. אתה לא תיפגע. הבטחה מהרב ליבוביץ', את רוצה שמירה? אל תפגעי בבעלך. שתקי ותשתוק. שום מילה. לא לבזות. לא לדבר רע. לשתוק. לא לבזות אנשים רבותיי. אני הכרתי בן אדם בצפון הרחוק. הקים כולל, ברוך הבא מורנו ורבנו. סדרו מקום לרב. הכל היה לו. הכל. שם מרחם. והקים תורה ועשה חסד. הבן אדם הזה היום בצפון שוכב כאבן שאין לה הפחית. כדורים. נועים טלפון. עוד הרב, מה יהיה? תראה איזה צרות.
למה? למה? תורה, צדקה, עזר ליתומים, עזר לאלמנות. למה? צועק, למה? אתם יודעים למה? אני יודע למה. לא שיש לי רוח הקודש, ממש לא. הבן אדם הזה היה צדיק, אבל פוגע באנשים. היה פוגע באנשים. צועק, מבזה אנשים. כמה חמור רבותיי לבזות אנשים. מחלוקת. מחלוקת רבותיי. רוצים ישועה? חינוך הילדים. איפה הילדים רבותיי? איפה המכשירים? להיזהר מהמכשירים. שלום! ודבר ראשון שדיברנו היום, תפילה, זעקה ותחינה. אני חוזר על הטלפון של קו סוד החשמל 0266-47979, שלוחה 4, אפשר לשמוע את הרב עם כל מה שדיברו שם. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור, שנשמע כולנו בשר, בשורות טובות, וכולם יחזרו ללמוד בבתי ספר ובתי חינוך, אמן כן יהי רצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.